שמה? לשאול על ידיעה ודאית. קודם כל, הידיעה, החוויה הישירה של קיום זה ידיעה ודאית. מבחינתי היא ודאית. קודם כל, תעשה טובה, דבר איתי מושגים שאני מכירה. לא, אל תמציא לי מושגים. תדבר, דבר רגיל. מה אמך? דבר שפת רחוב. ידיעה ודאית. לא, ידיעה ודאית הבנתי. הוא אומר לי, חוויה ישירה של קיום זה ידיעה ודאית? מה אתה מדבר לך? מה? טוב, לי לא מובנת. אני לא מתוחכם כמוך. תתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה לדעת? מה אני יכול לדעת בוודאות? מה זה ודאות? מה זה לדעת? אז נבדוק מה זה לדעת בוודאות. הבנת? שאני לא אוכל להפריך את זה. אי אפשר להפריך את זה. אוקיי. אי אפשר להגיד את זה שזה לא נכון. עכשיו, למשל, ברגע הזה, זה שאני חווה קיום של משהו, שגם משהו קיים, זה ידיעה ודאית מבחינתי. אוקיי, אז הנה, אז אתה יש לך את התשובה, מה השאלה? אני רוצה לדעת אם יש ידיעה ודאית חוץ מזה. מה אתה חושב? זה נראה לי כאילו שלא, כי אם זה, לא משנה אם זה משכל או משכל חדש, לא משנה מה, אי אפשר כאילו... אפשר להוכיח את זה, זה כאילו גם יש נפרדות, כאילו, אני יודע משהו. נכון, אז אתה לא בטוח בו. אז מה אני יכול לדעת חוץ, הרי אתה מלמד על להבין מציאות. לא, אני לא מלמד כלום. אתה תגיד מה אתה רוצה, אני תחת לתשובה. אני אשכח מה לימדתי, מה שלימדתי מת. לא, אני מבין לזה שאני גם, שאני לא יכול להבין מציאות, כי אני לא יודע בוודאות. עוד פעם. מה אתה רוצה? מה החרפת 300 גרסאות? מה רצית? מה שאלת בכלל? שאלת מה אפשר לדעת בוודאות, נכון? נתת את התשובה, אמרת קיום, כן, כל השאר לא, אמרת. בסדר, אני רוצה לדעת אם לדעתך יש עוד משהו שאפשר לדעת בוודאות. מה אכפת לך? אני רוצה לדעת. משימה לך. כי יש איזה צורך להחזיק בידיעה ודאית. ומה אתה צריך את זה? מה אכפת לך, ודאי, לא ודאי? מה אתה מציק? אני רוצה את זה. מה? עכשיו בא לך יתוש. עושה לך אתה אומר לו לך. הוא חוזר. אתה אומר לו, מה אתה רוצה? לך. אז הוא אומר לך, לא, אני רוצה לעשות לך. אתה אומר לו, לך מפה, לא מעניין אותי מה אתה רוצה. עכשיו, מה אתה רוצה? יש לך את השאלה, יש לך את התשובה, יש לך את הכל, אז מה אתה רוצה? מה, אתה פילוסוף? אתה פילוסוף? תגיד, אתה פילוסוף? אתה פילוסוף? פה זה לא פילוסופיה, פה זה רק פרקטיקה. בסדר, נעבור רגע לשאלה הזאת של מה אתה רוצה. לא, אני מנסה להבין מה אתה רוצה, מה אתה רוצה. בשביל מה אתה שואל? מה זה מעניין? יש לך כבר את התשובות, אתה כבר יודע, מה אתה צריך? כמו שיש כאלה בקבוצה נגיד שונים, מה אליעד חושב על? מה אמרת לך מה אני חושב? מה אתה חושב? אם אתה, ועוד הם תורכים להדגיש שהם חושבים אחרת, אז אם אתה חושב אחרת, אז גמרנו, מה אכפת לך מה אני חושב? מה אתה חושב? אתה בטוח מה שאתה חושב? אז תקדם קדימה, מה אכפת לך מה אני חושב? אותי לדוגמה לא מעניין מה אתה חושב נגיד, אתה מבין? למה? לא אכפת לי. אני יודע מה אני חושב, מה שאתה חושב? בעיה שלו, שיסתדר רואים מה שהוא חושב, לא בעיה שלי, אתה מבין? אז מה אכפת לך מה אני חושב? אם אתה כבר יודע, אז מה אכפת לך מה אני חושב? אתה צודק. אני יודע שאני צודק. נו, אז יש לך שאלה? אין לך שאלות? יש לי שאלה לגבי התהליך הזה של מה אתה רוצה. של נושא אחר, אתה אומר. כן, הנושא הזה עברת לי בו משהו. מה הבנת? שאני שואל אותך בלי לדבר עם עצמי. אל תדאג, הוא אופטימי. שגם את השאלה הבאה הוא לא צריך לשאול. חכה, חכה. זה מה שצריך להגיד. הוא אופטימי, הוא עוד לזין, נו. כן, טוב, מה השאלה הנוספת? למה התהליך הזה של כשאתה שואל מה אתה רוצה, ואני אומר משהו, ואתה מנסה להגיע לרצון קדום יותר. מי מנסה להגיע? כמו תהליך שעברת איתה ותהליך שאתה... אני מנסה להגיע? אתה מנחה את ה... אתה שואל למה? אני מנסה להגיע לרצון אחר. לא, למה? מה אתה רוצה? בתהליך ההנחיה. איזה הנחיה? תגיד מה אתה רוצה, אל תלך איתי סחור סחור, אתה מתיש. אוקיי.
למה? אני אומר שהתהליך הזה הוא... איזה תהליך? אתה כאילו הופך תהליך למחויב, כי אתה שואל למה אתה רוצה. איזה תהליך? אוקיי, נתחיל ככה. אתה שואל אותי מה אני רוצה, אני אומר לך... אני אשאל אותך מה אתה רוצה רק בגלל שאתה פונה אליי. אם היית פונה אליי, אני לא אשאל אותך מה אתה רוצה. מבחינתי, הקיר לא פנה אליי, לא שואלתי אותו מה הוא רוצה. אם הוא התחיל לעשות רעשים, אני אשאל אותה מה אתה רוצה, הוא יגיד אני רוצה חיזוק מפה, חיזוק משם, לחזק אותו, ישתוק. אוקיי, אני בא לפה כדי לעבור איתך איזושהי חקירה, ואתה מנחה את החקירה של... אתה רוצה לעבור איתי חקירה? אני לא עובר חקירות, אתה עובר איתי שום חקירה. איזה חקירות? למה הרצון להרגיש טוב הוא יותר אמיתי מהרצון להבין את המציאות? למה התהליך הזה מחויב? אתה חושב שהוא מחויב? לא. גם אני לא. אז מה השאלה? אתה סתם זורק מילים. למה זה יותר גדול מזה? מה זה לא יותר גדול מזה? מה... זה שאלות אלה. למה סתם זורק מילים? הוא רוצה להגיד את זה, אז הוא רואה את זה. בסדר. אז הוא לא סתם, הוא בא לו להגיד את זה. גם אתה עכשיו זורק סתם מילים, לא? תמשיך. אני זורק במתכוונן. בסוף אתה תתפשט. הוא עושה הכל חוץ מאשר להגיד מה הוא רוצה. הוא תכנן את השאלה ו... לא, כי יש לי בעיה. אני אומר שאני רוצה להבין את המציאות, אז אתה מנחה אותי... אתה רוצה להבין את המציאות? כן. באמת? כן. את המהות. את המהות של המציאות? כן. את המציאות אתה כבר מבין, רק את המהות נשאר לך. לא, אני רוצה להבין את המהות, לא את הצורות. את הצורות לא, את המהות כן. אתה מכיר, אולי אין מהות? מה? אולי אין מהות? מה אתה יודע על המהות? יש מהות? לא, אין מהות זה יש מהות. מה? מה יודע בין אין מהות ויש מהות? יש... זה אין מהות וזה יש מהות. לא, המהות היא כלום. לא, אז מה יש לך להבין כלום? אין מה להבין כלום. לא מבין את זה עכשיו. אני רוצה לדעת את זה. מה אתה רוצה לדעת? אני רוצה לדעת שהמהות היא כלום. אבל עכשיו אמר, מה זאת אומרת אתה רוצה לדעת שהמהות היא כלום? לא מבין, מה זה אני רוצה לדעת שהמהות היא כלום? מה אתה חושב שהיא כלום? מה אתה חושב? אני חושב שהיא כלום. נו, אז תכוון, אתה כבר חושב לזה. זה חוזר לשאלה הקודמת, שאני רוצה לדעת משהו. אני יכול להסביר לעצמי לוגית. למה לך לדעת שזה כלום? קמת בבוקר, מטריד אותך לדעת שהמהות היא כלום? מה אכפת לך אם המהות היא כלום? מה זה נותן לך? בסדר, אנחנו חוזרים לזה שזה יגרום לי להרגיש טוב. למה שזה יגרום לך להרגיש טוב? איך הגעת למסקנה הזאת? אינטואיטיבית. טוב, טוב, עכשיו בוא נפשט, זה לא יגרום לך להרגיש טוב. זה יגרום לך להרגיש לך. אתה גם לוקח? אני מרגיש אינטואיטיבית, זה יגרום לי להרגיש טוב. אז האינטואיטיות שלך טועות. זה יגרום לך להרגיש לך. הכי רע. אתה גם מונה, אתה עדיין מונה להבין? הייתה לי חוויה שבה זה גרם לי להרגיש טוב. הייתה לי חוויה שבה כשראיתי שאין אני, זה גרם לי להרגיש טוב. נו, אז מה השאלה? אני רוצה לראות את זה, לדעת את זה. אז מה אתה רוצה לדעת? אתה רוצה לדעת שאתה לא פה? אתה רוצה לדעת שאתה לא פה? אם אני לא אענה לך, אולי אתה חושב בסוף שאתה לא פה? אני רוצה לדעת. מה אתה רוצה לדעת? את האין שבי. את האין שבך? כן. מה, זה מספיק מוצלח כמו משהו? הוא בכיתה, הוא בכיתה שאמרו מי שלא נמצא שירים את היד, הוא היה מרים את היד. זה המשך של אורינו. כן, מה אתה רוצה? את האם שבך? מה זה האם שבך? אני מבין לוגית שהמהות... איזה מהות? איזה מהות? מה מהות? תתפשר. אני מבין לוגית שהמהות, איזה מהות? מה מהות? איך הגעת למהות? איפה פגשת אותה? מה לך ולה? מה אתה מתעסק איתה בכלל? מה זה הדבר שאני קורא לו אני? איזה דבר? מה זה הישות? מה זה הישות? מה עובר לך בראש?
כל אחד אנחנו משוגעים באים אליך. כל אחד ממציא איזה מונח שמדובר על אותו דבר. אני כשרציתי להבין, ידעתי בדיוק מה אני רוצה להבין. אני ברור בדיוק מה אני רוצה להבין. לא בערך. כי עבדתי סיסטמטית, לא קפקתי. אבל סיסטמטית זה... זה אומר לא כי לא שיקרתי את עצמי, תקשיב. כמה שהוא נראה לך משוגע, הייתי משוגע יותר. אבל אני רק התאמצתי יותר. זה לא, אני תחשוב, כמה שהוא כאילו קוקו. אני קוקו, כמה הוא, רק יותר. כי אתה עוד לא יודע כמה הוא גרוע. אם כל כמה שהוא גרוע, אני הייתי גרוע כמו. איך ידעת שאתה משקר את עצמך? פשוט קראתי שאני הולך סחור סחור עד שנמאס לי, והתחלתי לריב עם עצמי, עד שנמאס לי לריב עם עצמי, ואז זהו, סלפתי לריב עם עצמי. מישהו בעקב מת. אבל הסיסטמטיות הזאת היא לא מחויבת, זה מה ש... הנה, עוד פעם, אתה מבין למה אי אפשר להתחס למען ברצינות? הוא ליצן. מה הוא אומר? הוא אומר, הסיסטמטיות הזאת היא לא מחויבת, והוא אומר את זה בצורה מחויבת, תבין? אז אם אתה כבר יודע את זה, אז למה אתה שואל? אתה כבר יודע את זה, בשביל מה אתה שואל? בשביל מה אתה מציג? אני לא יודע אם הסיסטמטיות מחויבת. אז למה אמרת, הסיסטמטיות הזאת היא לא מחויבת? אתה יודע כמה פעמים שמעתי ממך שאמרת שאני צודק? ואחר כך חזרת עוד פעם, אז מה עשינו בזה? כן, איך אני יכול להתייחס אליו ברצינות שהוא משוגע? אז מה הוא צריך? הוא כאילו צריך לשמוע את השיחה הזאת? לא, הוא צריך לשבת, להגיד, הנה, שלום קיר. הבנו קיר. דבר שפה ברורה. אל תדבר למושגים גבוהים, ולא הקיום, והמהות, והצורות, ואני רוצה להבין את האין שמי, וזה לא מחוץ. דבר, אתה רגיל, דבר, תגיד, תקשיב, אני רוצה תוזיז את השולחן שמאל, המפריע לי, ומסתיר לי את הנוף. זהו, דבר דברים פשוטים. מה, נהיית לי רוחני? מה קורה לך? מה עושים עם זה השפה שלו? תנסה לבדוק... מה עושים עם זה השפה שלו? יש קיר, תפוק את הראש בקיר. תנסה לבדוק מה... עד של הקיר עם אס או של החיים אס. באיזושהי מציאות מסוימת, שאולי זה מה שאתה רוצה לבדוק. שלב ראשון, כל הספרים של הרוחניות שלך בבית זורק. הכל. אתה מגיע הביתה? לא קורה בי. מה אמרתי? זורק. אתה מגיע הביתה? היום משימה ראשונה? כל הספרים אתה מוציא מהבית. לפח. הנה, עכשיו הוא חושב על הכסף. לפח. יש עכשיו מדורות על הערב וכל המדורה. אתה זורק לפח? הכל? לא. למה לא? עשינו הסכם? שנייה, למה לא? יש לך רק ספרים שלו. רגע, למה לא? למה לא? אבל אמרת שאתה לא קורא בהם, לא? בשביל מה לשמור? אתה מחסנאי? איזה בית שלך זה מקום יחסון פסולת? סליחה, אתה קורא בספרים האלה? קצת. איך אתה רוצה להתייחס אליך ברצינות אם אתה לא דובר אמת? לפני שנייה אמרת אתה לא קורא בהם. אתה קורא בהם או לא קורא בהם? מה? אתה קורא בהם? קצת. איזה ספר אתה קורא נגיד? סרגדת המערכת. מה איתו? אקבר ספר. מה איתו? מה עם הספר הזה? תקורא אותו? אקבר ספר. אתה אל תדאג, זה גם מדובר עליך. אני יודע, בגלל זה מהעיר על העניין שוב. אני מסתרק מהסיפור. אנחנו נמשוך אותך. נותן לזה חזקה. כן, נו, תמשיך. נושא השיחה עכשיו הוא לזרוק את כל הספרים הרוחניים מהבית. זה נושא השיחה. זה נושא השיחה. גם את שלי. היה זמן בהיסטוריה שלך. הכל. כן. אם תרצה, אני אבוא לעזור לך את הכל לזרוק מהבית. אם אתה זורק הכל, תזרוק גם את שלי. אין בעיה. כרגע לא רוצה. עכשיו, אז אתה לא רוצה. אני אין בעיה, לזרוק גם את שלי. עכשיו, בלי ספרים זה יותר טוב. כאילו, מה אתה אומר? במקום חפש את התשובה בספר, לשאול את עצמי מה? לא. אני רוצה להראות לו משהו אחר. לא. שהוא ישאל את עצמו? אני רוצה להוביל אותו לזה שהוא יראה שהוא משקר את עצמו במשהו. זה לא רק זה, או שהוא זורק את כל הספרים, או שהוא יושב לקרוא את כל הספרים. אבל אין דבר כזה שגם יש לך את הספרים וגם אתה לא קורא בהם. זה פשע. נכון. אבל אין זמן לקרוא את הספרים. אין לך זמן. אתה קנית את הספרים או אישה? אין לך זמן, באמת אין לך זמן. אני קניתי שקראתי. השקעתי. תגיד לי, בוא נדבר איתך עכשיו. אני קניתי וקראתי את הספרים. סליחה, איזה ספר יש לך? איזה ספר? כל הספרים. מה שאתה רוצה, תצביע, יש. הנה, הספר הזה, מה קוראים לו? יש. אתה קראת אותו? 16 פעם. אתה מתכונן להמשיך לקרוא אותו? גם. אז למה אתה... למה לקרוא? רגע, תענה למה שאני שואל, למה להמשיך לקרוא אותו? כי דרכו אני מבין דברים. אתה מבין דברים? כן.
הבנת דברים. הבנתי, אני מבין דברים. אתה מבין? לא, אתה לא מבין, אתה הבנת. הבנתי. ואתה חושב שאולי תבין. אתה חושב שתבין דברים דרכו? אני הבנתי את הדברים, אני מיישם את הדברים, וזה בסדר. מה בסדר? זה בסדר בשבילי, בהכלה של ההבנה שלי. הספר הזה, אתה הולך להמשיך לקרוא אותו? כרגע לא, כרגע אני בספר אחר. אבל הספר הספציפי הזה, אתה חושב שתקרא אותו? מסרגדתא, כן. הספר הזה, אתה חושב? הספר הזה, אתה חושב שתמשיך לקרוא אותו? אם ירגיש לי, אני אקרא אותו. אז אם ירגיש לך, עכשיו, יש לי שאלה, הבית שלך זה פח אשפה? גם. השכנים, אם רוצים לזרוק אשפה, אפשר אצלך בבית? גם. באמת? צריך להיות הרבה חזקים, למה אתה מחסן אצלך אשפה בבית? למה אתה חושב שזה אשפה? אתה חושב שזה אשפה. אתה חושב שזה אשפה. זה חוכמה? לפי דעתי כן. אז למה אתה לא לומד בזה? גם אני לומד בזה. אבל למה אתה לא לומד בזה? זה חוכמה, תלמד בזה. גם לומד מזה. מה זה גם לומד מזה? היום עכשיו, למה אתה פה? למה אתה לא קורא את הספר הזה? הרגע, אני מתנה את השעתיים ושלוש שעות הבאות שלי אליך. למה? למה? לך תקרא את הספר. אני הולך לעבוד. לך תקרא את הספר, באמת? כאילו עד המפגש קראת את הספר, בדיוק עשית הפסקה. עד המפגש עבדתי. אה, עבדת. עד המפגש אני אקרא את הספר. בשביל מה לך לקרוא את הספר? מה זה ייתן לך? תן לי ראייה, תפיסה, זווית אחרת. איזה זווית? זווית? כל פעם שאתה מחפש זוויות? כן, אני איש הנדסה מאוד חזק. אז תאמין? אתה צריך לדעתי ייצור פנים לבית, אין לך עוד זוויות. אין לי, כל הבית עגול. אתה צריך עוד זוויות, עוד זוויות. אתה צריך לקרוא דברים מסתובבים יותר טוב זוויות. אני אומר לך, שאני קורא, ועוד הפעם אני מתעמק, אני רואה זווית אחרת בתפיסת ההבנה שלי, אחרת ממה שקראתי, אתמול, שלשום. נו, אז אתה מחכים אותי. תענה למה שאני שואל. הספר הזה שאני סרגדת הזה, אתה הולך להמשיך לקרוא אותו בעתיד? גם. אז למה לא לקרוא אותו היום? אני אומר שזה באופציה, בסדר. למה כאופציה? אם אתה חושב שזה יכול להביא לך תועלת, למה לשמור את זה כאופציה? לך תעשה את זה היום. שאיר אותו, מה זה מפריע לך עכשיו שכבר שמדעת הזה יושב שם? אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך. זה לא מפריע שיושב שם, לי מפריע... אם זה לא מפריע, אני משלם שכירות, אז מה? אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני מסביר לך. כי ברגע שהספר יושב שם ואתה לא קורא אותו, זה אומר שמשהו אצלך בראש דפוק, ואז את הדפיקות הזאת הבא ומוציא אצלי, אתה מבין? בדיוק. מה לא טוב? אז זה לא טוב? מה לא טוב? לא, אז אני מסביר לך. אתה מסבל לי את הדפיקות שלי, מתי שאני מגיע אליו הוא מסבל לי את הדפיקות שלי. תקשיב, הספר, אם אתה חושב שהוא יכול לעזור לך, אז אתה יושב, קורא אותו עד שאתה מבין אותו, ואתה לא עוזב אותו עד שאתה מבין אותו, את כולו. אם אתה חושב שהוא לא יכול לעזור לך, אתה הולך לפח הקרוב וזורק, כמו שאתה לא משאיר פסולת בבית. זהו. יש לי זמן שירות להחליף? עכשיו. עכשיו, עכשיו. מה יש להחליט? עזבנו, מה זאת אומרת לזרוק אותו? אני אקרא אותו ואני אכיל אותו ואני אבין אותו בגובה הרמה של ההבנה שלי כרגע. זהו, אז מחר אני אבין אותו אחרת. עכשיו אתה רואה את הספר, עכשיו הספר הזה של מסרגדתא הזה. אוקיי, עכשיו אני שם לידו קליפות, אני שם לידו קליפות על הריצה, אני זורק עליו קליפות של גרעינים. אוקיי. אתה מפנה, אתה מפנה את הקליפות גרעינים לפח? ולמה אותו לא לפח? גם אותו זו. מה הוא שונה מקליפות גרעינים? עם הקליפות אין לי עשייה, ואיתו יש לי עשייה. איזה עשייה יש לך איתו? איזה עשייה? יש לי עשייה ללמוד ממנו את הדרך חשיבה שלו. אבל אתה לא לומד, אז רק בארון יש לך. כן, אבל אתה למדתי אותו שיש ספה. אבל סיימת ללמוד, אבל סיימת. יש גם בבית ספר חופש... אבל גם הקליפות גרעינים יכול להיות שתרצה להשתמש מחר משהו, לא? לא. לא. אתה בטוח שלא? כן, אמרת. מה כן? הנה, גם זה איתי. תכף אנחנו גם נעבור אליך. תקשיב, אולי מחר תגלה שיש לך מה לעשות קליפות גרעינים. הנה, יש לך בצד השמאלי. אולי, אבל כרגע אני לא רגיתי. אה? אתה ברחת? עברת לאגף השמאלי? אני כולם שותפים שלי, אחי. עכשיו כולם יחסו לשתפות איתך. אליעד, אז אתה אומר שבעצם אם אני מבין משהו, אני צריך לזרוק אותו? כן. אם, תקשיב, אם אתה עכשיו... אם אני קראתי במשהו... אם קנית כוסות חד פעמיות, אם קנית כוסות חד פעמיות... כן. ושתית, השתמשת, מה אתה עושה בסוף? זורק. צריך לזרוק את משי? אם היא יכולה להביא לך תועלת, אז לא. אם לא, אז כן. איך אני אמור לדעת? אז תבדוק. בדקתי. אבל אתה לא הבנת, אז אתה לא הבנת מה אמרתי. אני מסביר עוד פעם, אני מסביר עוד פעם. ברגע שמשהו מצא את עצמו, אני אומר, תמצא את הדברים עד תום. אם אתה חושב שמשהו יכול לעשות לך טוב, לך איתו עד הסוף.
עד הסוף. אם אתה אומר, לא, הוא לא יכול לעשות לי טוב, זרוק אותו, להתקדם קדימה. אני במקרה גם כן יש לי את הספר שהוא אמר. עכשיו בספר אומרים בעצם שאתה צריך להיות עד לדברים, לא להזדהות עם כל מה שבא, רגשות, מחשבות, ובסופו של דבר הדבר הזה יעלה אותך, ייתן לך איזה משהו שהוא נמצא ברגע הווה ומבין דברים. מבחינתי הוא דיבר ג'יבריש עכשיו, אבל בסדר, לא? הבנת או לא הבנת? משהו, גם כשסיני מדבר אני לא מנסה להבין, אבל לא משנה, לא? אז לדבר או לא לדבר? לא, אני רק שיתפתי שזה לא משנה, כי אנחנו מדברים על נושא אחר עכשיו. מה הנושא או נושא אחר? זה אותו נושא? בעיניך אותו נושא, בעיני הנושא אחר. בעיניך? כן. רגע, מה שאתה אמרת קשור לנושא שלי? מה שאתה אמרת קשור לנושא שלי? זה קשור, כן. אני לא מספיק אינטליגנט, אני חושב שזה נושא אחר. מה אתה חושב? מבחינתי נושא השיחה עכשיו זה אם לזרוק את הספר הזה לפח או לא, זו זה נושא השיחה, לא אכפת לי מה כתוב שם בכלל. למה לזרוק אותו? כי אין בו שימוש, מה הוא שונה מקליפת גרעינים? אני אגיד לך, קודם כל זה לא קליפת גרעינים, אני יכול להשוות את זה לחברה, שכל פעם בחברה ש... תענה לי לספר, מה שונה הספר מקליפות גרעינים? אני אענה לך. כן, מה, אוקיי. כשאני רואה את חברה שלי, כל פעם אני מגלה בדברים אחרים, כמו שכל פעם שאני פותח את הספר, אני מגלה בו משהו חדש, אפילו אם זו אותה שורה. אפילו אם אני מקשיב לך, אני יכול להקשיב לך ולהבין אותך כל פעם מזווית אחרת. גם את הספר אני יכול, בהתאם למצב רוח שלי ולעומק שלי. אבל גם קליפות גרעינים, יכול להיות שאם הוא מספיק זמן בבית, ימצא בהם שימוש. בטח שאני אמצא בהם שימוש. נו, אז למה לזרוק אותם? אם אני אישית לא מוצא בהם כרגע שימוש. אז תשמע. אם אני מוצא בהם שימוש. גם בספר אתה לא מוצא כרגע שימוש. בספר אני מוצא שימוש. אז למה אתה לא קורא בו עכשיו? אני קורא בו לפעמים שבא לי. אז גם קליפות גרעינים, חכה שתמצא את השימוש. עכשיו אני פה איתך. אבל זה טעות. למה? נסביר לך למה, זה טעות. זה בדיוק מה שניסיתי להסביר לך בפעם הקודמת, לא הזאת, הקודמת הקודמת. וגם היום ניסיתי להסביר לך את זה. שוב צריך לנקוט עמדה. אם אתה חושב שהספר הזה טוב, שהוא יכול לעשות לך מאושר, אז אתה לא עושה שום דבר חוץ מלאכול לשתות ולישון, אתה קורא אותו. ואם אתה אומר, עזוב, לא משנה, הוא בכל מקרה לא יעשה אותי מאושר, אז זרוק אותו לפח. אבל אם הוא עושה אותך מאושר שאתה קורא בו, הוא מחזק אותך. תקשיב. למשל אנשים שבאים... בשביל מה אתה קורא אותו? אני נהנה לראות מה כתוב בו. סתם, לראות מה כתוב בו? אני נהנה לקרוא את השפה של הספר. אז סתם, סתם, בתוך כזה סתם, נהנה לקרוא את השפה של הספר. זה לא סתם, אתה יודע, זה לא סתם. גם אני יודע שזה לא סתם, כי אתה חושב שהוא אולי ייתן לך איזה משהו גדול. אני קודם כל לא חושב שהוא ייתן לי משהו גדול, אבל אני אומר שזה לא סתם, זה כמו שאני אוהב לדבר... אז מה הוא ייתן לך? אני אענה לך, זה כמו שאני אוהב לדבר עם מישהו שאני אוהב, אני מרגיש שהוא ממרכז אותי. כשאני קורא אותו, אני מרגיש גל של אנרגיה שמרכז אותי, ואחרי זה אני חדש עם העולם. אז אתה רוצה להיות חדש עם העולם? אני לא רוצה להיות חדש עם העולם, אבל אני רוצה להרגיש כל פעם שאני מחודש בלי קשר. אני גם לא רוצה את זה. לא מעניין אותי הדבר תקשיב, הזה. תקשיב, אתה מנהל מתוחכם מדי, אני לא יכול לדבר ויפוכו. אני לא יכול לדבר ויפוכו. אתה אמרת אני רוצה את זה, ואחרי שאני אמרת אני לא רוצה את זה. תחליט, אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה? מה הבעיה? למה מה שאתה אוכל, אתה כל פעם רוצה, יש צוות, אתה לא רוצה לאכול, לא? אבל אני לא אומר תוך כדי שאני רוצה שאני לא רוצה. אני אומר לך על הכל, אומר לך את סדר היום שלי. לפעמים אני רוצה, לפעמים אני לא רוצה, אני לא אוכל כל רגע. מה סדר היום שלך באמת? יש לי סדר יום מורכב. נו, בוא תספר לנו, מה סדר היום? עכשיו אני מדבר איתך, אתה רואה מה זה? לא, אבל מה סדר היום? זה מה אתה עושה עכשיו, אני גם יודע את זה, לא אתה צריך לספר לי. כל יום, יום אחר. כל יום יש לו את הסדר. אז אין לך סדר יום. אין לי סדר יום. אז אמרת שיש לך סדר יום, אבל... כשאין לך סדר יום זה גם כן סדר יום. אתה מתכוון יש לך סדר יום כמו של קליפות גרעינים. כאילו הן מסודרות בצורה של גרעינים. החיים שלך בדיוק זה כמו הרמה של קליפות גרעינים. בדיוק, הרמה של קליפות גרעינים, ולפעמים גם אני מוצא איזה גרעין ואוכל אותו, נהנה ממנו. מה שאומר בעצם אפשר לזרוק לפח. כל דבר הולך לפח, גם אנחנו בסוף הולכים לפח, אלוהים גם זורק אותנו. אז בשביל מה להתאמץ? וואלה, לא יודע, תאמין לי. אוקיי. אוקיי. בוא נחזור אליך. הספר שלך עכשיו בבית, אני סרגדאטה הזה, מה איתו? מה הסטטוס שלו? קראתי בו בעבר, לא קראתי בו אחרי זה כמה שנים. הוא אצלך בבית עכשיו? כן. אתה הולך לקרוא בו בקרוב? כן. מתי? אחרי מכן. תקשיב, אתה רוצה להיות מאושר מתישהו? כן. זה דחוף לך או שאתה אומר, טוב, מתישהו, בא, מתישהו. דחוף חפה, תתחיל לתת לי תשובות מוגדרות. מתי אתה רוצה להיות מאושר? תוך כמה זמן? תוך כמה חודשים.
תבין? זה רוצה להיות מאושר. יש עוד זמן, יש עוד זמן. זה משוגע, זה פסיכוטי. אתה יכול להגיד עכשיו, מה אתם בכמה חודשים? למה זה פסיכוטי? רק את לא יפושקן. זה קוקו. אם הדבר שהוא הכי רוצה בחיים הוא מוכן לחכות כמה חודשים, אז איך אני יכול להתייחס אליו ברצינות? זה לחכות שנים, עכשיו זה לא קורה. שאלתי מה הוא רוצה, שאלתי מה אתה רוצה שיקרה. אני אומר לך רציני, בן אדם אומר אני רוצה להיות מאושר עוד כמה חודשים, אני אגיד לך משהו, אני אלוהים, אני מגלה לך עוד כמה חודשים תהיה מאושר. אתה סגור? רגוע? כן. אוקיי. אז רגע, אני לא מבין, הראייה שלך בא לך לך שמה, אני רוצה X, אתה לא מבין למה הוא לא עושה את ה-X הזה בעלי, אבל אתה לא אמר שהוא רוצה X, אתה עושה את ה-X, אז אתה מתחיל לצחוק, מה אתה רוצה את זה? אתה עושה את זה. זה מה שאתה אומר? זה אתה מחייך? לא. מה, בא לך ואינם אומר יש לך בעיה, אתה שואל מה, והוא אומר, תשמע, אני רוצה... נסיים את הרבה. יוס, אתה עושה את זה, אתה רוצה את זה, אתה עושה את זה. איך אני גם רוצה לצחוק? אני לא יודע שאתה, מי שמדבר איתך, אתה אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לך מה אתה רוצה, ואז אתה מבין למה הוא לא עושה את זה. אליה, אני התאפסתי ובאתי לפה. אם רציתי להיות מאושר... כי אתה צריך להעביר את הזמן לכמה חודשים, לא? עוד כמה חודשים. אתה צריך משהו לעשות באמצע, לא? תגמור את השכירות. אני רוצה שהבן אדם ייקח דבר אחד וילך ויעשה אותו ויסיים איתו. וזהו. לא בבית המוח. אני יכול להכין שתיים, לא הבנתי. למה אחד? אם אני יכול להכין שבע. מה אתה אומר למה אחד? אבל תסיים עם אחד לפחות. אם אחד לא סיימת. אני יכול להיות שאני... אם אתה תסיים עם אחד, אז תבין הכל. כאילו, אז סיימת עם הכל. תקשיב, תעשה טובה, אל בבל את המוח. אני מסביר לך עוד פעם. מה אתה רוצה? אין לי שאלה הכי מאוד. אתה לא מגיד מה רוצה, אני אגיד לו למה אתה רוצה איתה. לא. למה אני חותר? בוא נדבר איתך. היא יותר נורמטיבית. איפה היא גאה? לא, אני חושב שדווקא איתה לא צריך להמשיך. הוא קשה, הוא לא קל. למה אתה צריך לעשות מה שקרה לך? כן, אני אגיד לך. מה אני חותר? אני חותר לכזה דבר. אם את חושבת... שהכל תלוי בך. אז עזבי את כל הדברים, עזרה חיצונית, תלוי בך, עד הסוף תלכי עם הרעיון הזה. כאילו תבדקי את הרעיון הזה עד הסוף. אם את חושבת שהכל תלוי בך, זאת אומרת, אני בכוחות עצמי יכולה להגיע, אז אל תנסי יותר לעזר באחרים. תמצי, תבדקי את הרעיון הזה, האם באמת אני יכולה לעזר בעצמי אדום, עד הסוף תבדקי אותו. ואו שתגלי שוואלה נכון, או שתגלי שזה לא נכון. ואם את חושבת, לא, אני ליד יכול לעזור לי, אז גמרנו, אז מעכשיו, את כל דבר שיש לך אליעד יכול לעזור לי, מה הוא יגיד לי, מה הוא יגיד לי ישר, מה אליעד אומר, מה אליעד אומר, עד הסוף, ואז או שתגלי שבאמת אני יכול לעזור לך, או שאל תעזרי ביותר. אבל אל תזגזגי, אל תזגזגי, מה זה זגזגים האלה? אליעד, כאילו... זאת אומרת, אתה מרגיש קושקושים שלך, זגזוג זה אידיאלי? מה אתה חושב? מה אתה חושב? גם כשאני מרגישה שאני צריכה לעזור לעצמי, אז אני צריכה לעזור לעצמי, כאילו, אני לא צריכה אתה לא יודע? אני לא יודע אם זגזוג זה עניין. אתה לא יודע? אתה לא יודע? אתה לא יודע, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה אושר, נכון? אבל זגזוג זה אידיאלי, פעם אושר, פעם סבל. אתה בטוח שאידיאלי זה רק אושר? אתה בטוח שאידיאלי זה רק אושר? שמה? מה אתה רוצה, רק אושר? חצי סבל מתאים לך? לא. למה לא? אולי זגזוג זה אידיאלי? לא. אולי כן. אה? אני לא רוצה סבל. מה אני, תתרכז, מה אני עושה? הוא אומר, אולי זיגזוג זה אידיאלי. אוקיי, אני לוקח דבר שהוא טוען שמבחינתו זיגזוג זה לא אידיאלי. איפה הוא טוען שזיגזוג זה לא אידיאלי? בסבל, אומר, לא, סבל, לא, סבל, לא, זיגזוג, סבל, לא, שזה לא מקובל עליי. והוא עוד בטוח בזה. אז הוא בטוח שלזגזג בין סבל לא, שזה לא אידיאלי, אבל הוא לא יודע בחיפוש שלו אם זיגזוגים זה אידיאלי או לא. תחליט. אני לא רואה קשר בין שני הדברים. תקשיב. בסוף, מה אתה חושב? שזיגזוג זה אידיאלי או לא אידיאלי? עכשיו הוא אומר שהוא לא רואה קשר. עכשיו בן אדם אומר לא רואה קשר. איך אני מוצא לו את הקשר? הוא אומר הוא לא רואה את הסתירה. הוא אומר, תראה, אני לא יודע אם דרך לחפש רוחנית זיגזוג זה טוב או לא, אבל סבל אני יודע שזיגזוג זה לא טוב. נגיד, איך אני מראה לו שהוא טועה? אני אומר לו, למה אתה חושב שפה זיגזוג זה טוב? למה אתה חושב שפה זיגזוג זה רע? למה אתה לא יודע? ואז הוא יראה את ההתנגשות. אבל זיגזוג יש קונוטציה שלילית. עכשיו אתה, תעצור, תמתין שנייה. תמתין, תרכז. בן אדם אומר, זיגזוג זה, לא יודע אם הוא אידיאלי או לא. על הדבר השני אומר, זיגזוג אני יודע שהוא לא טוב. איך אני מראה לו את הקשר בין הדברים? נראה לו את הסתירה בראש? נראה לו, פה אתה אומר שזיגזוג לא טוב? למה אתה אומר שזיגזוג לא טוב? הגענו לשורש. אז אם השורש הזה, אז גם צריך ללביש את זה לפה. בסוף מוצאים לו שזה אותו דבר. לחיבור של המנהרות.
כן, בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? אז אולי יש לך את מה שאתה רוצה בלי שאתה יודע שאתה רוצה? יכול להיות. נו, אז מה למה אתה מחפש? אז אתה גם לא יודע להגדיר אותו, אבל. נו, אתה הולך לחנות. אתה בא, מתחיל להסתובב בחנות. אתה אומר לך, מה אתה רוצה? לא יודע. מה אתה רוצה? זה. אומרים לך, אתה רוצה את זה? לא, אני לא יודע, אני רוצה משהו אחר. טוב, אתה רוצה משהו אחר? לא, אני לא יודע מה אני רוצה. תחליט, מה אתה רוצה? אתה נמצא פה בחנות, כל יום מסתובב, תחליט מה אתה רוצה. תפתח שם טיפה. אני יודע, הבנתי, הבנתי. אתה בחור מתוחכם אתה. מאוד. מאוד מתוחכם. תפתח עוד קצת, עוד קצת. אם היית מתוחכם, היית פה דנות קצת. כן. לא תקרר. תקרר, תקרר, זה טוב מאוד. מה? שאני רוצה, ואני לא צריך להגדיר את זה במילים. וזה מספק אותך? לא, כי אין לי את זה. אה? זה לא מספק אותי, כי אין לי. תעשה טובה. מה אתה רוצה? זה כמו שמישהו שיבוא ויגיד לך, תקשיב, תענה למה שאני... אתה לא יכול להגיד אותו במילים. תגיד לי, שאני אגיד לו מה זה מציאות? הוא ישאל אותי מה זה מציאות? תגיד לי, מה המציאות? ואתה אומר, אני לא יכול להגיד... לא, תגיד לו מה אתה רוצה, מה אתה רוצה ממני? מה אתה מבלבל את המוח? לא, אני אומר שזה אותו דבר. מה אותו דבר? אתה שואל אותי מה אני רוצה, כאילו אני יכול להגדיר את זה. הראש דפוק. אתה נמצא בחנות, אתה נכנס לחנות, אתה מתחיל לעשות רונדלים בחנות, אומר לך, מה אתה רוצה? לא יודע. מה אתה רוצה? לא יודע. מה זה מוכר? אומר לך, אבל מה אתה רוצה? מה אתה מסתובב לנו פה בין הרגליים? אז הוא אומר לך, אז מה אתה עונה לו? אתה יודע, זה כמו שאני אשאל אותך, ואתה... מה אתה רוצה בו בחנות? תגיד מה אתה רוצה, מה אתה מבלבל את המוח? תענה לשאלה, שאלו אותך, מה אתה רוצה? עכשיו יש פה עולם, מה אתה רוצה? הנה חנות. מה אתה רוצה? הנה פה חנות, כדור הארץ, מה אתה רוצה? אני לא יכול להגיד בוודאות דבר אחר, ואני ניסיתי, וזה... אז אתה מציג, תורדה. לא, אבל אני יודע שאני רוצה משהו, ויש לי אינטואיציה לגביו, אבל לא יכול להגיד... עכשיו בן אדם בא אליו הביתה, בן אדם בא אליו הביתה, בדלת, דופק. פותח אותה דלת, בוא לשלום. אומר לך שלום, אומר... לא, אתה פותח לו, אולי סתם עצרים, ספור. לא, אני מדבר אצלו. לא, אבל אתה עוד אפות לו, אז למה נמצא את הדלת? תקשיב, יש לך שאלות, יש לך שאלות קשות מאוד. השאלות מהחלל הפנוי. אני, תראה, עכשיו בן אדם יבוא אליך הביתה, נדפוק בדלת, אתה פותח? תגיד שלום, תגיד שלום, נגיד שלום. תגיד שלום, תגיד שלום, לא, הוא ממשיך לדפוק בדלת, אתה פותח? מה אתה רוצה? ממשיך לדפוק בדלת, אתה פותח? אתה בסוף צריך לפתוח, נכון? נכון? לא בכך. לא מפסיק, ממשיך. אז כן, אז אני אבדוק. יפה, פתחת את הדלת, אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לך, לא יודע. בוא נעשה כל את זה מערכון. אז הוא אומר, טוב, לך. אז הוא אומר, הוא הולך. אחרי דקה, תודה. ואין מישהו מה אמר לך? איזה שיגר. הוא אומר לך, תראה, אני יודע מה אני רוצה באינטואיציה שלי. לא, הוא שואל אותו, מה אתה רוצה? אה? אני חושב, בשביל זה דרך אגב. מה אתה רוצה? לא. תפר איתה בחוץ. בחוץ זה תפר איתה. כן, כן, זה פה. לא, לא, זה טעות. לא, פה לא מתקשרים. רביד. זה אפל. נו, מה הסיפור? כנסי, כנסי, שבי, נדבר אחר כך, הלאה. לא, תנציגו, זה נכון, אתם נכון. אנחנו עכשיו באמצע דו-שיח, מוזמנת לשבת, נדבר אחר כך. רביד, רביד, רביד. כן.
טוב, בוא נמשיך. אתה לחוץ, תגיד לי? אתה לחוץ? אתה צריך... טוב, טוב, התקדמנו קדימה. כן, נו, מה אתה אומר? מה שאתה רוצה אתה יכול לעשות. רק שיהיה שקט, לא, רק שתשמור על השקט. כן. נו, מה קורה? עכשיו מישהו בא לך בדלת, דופק. אתה פותח? נגיד שלא. נגיד שלא, הוא ממשיך לדפוק. בסוף אני אפתח כדי... בסדר, אמר לו שלא, מה אתה רוצה? כן. הוא אומר לך, אתה יודע, אני רוצה חלב. אז מה אתה אומר לו? בסדר, ניתן לו חלב. אוקיי, נתת לו חלב. אחרי החלב אפשר לדפוק. מה אתה נותן לו פרה? אתה מבין? אני ניתנת אותו משוגע. אתה מדובר עליך. אבל אצלך יש בעיה יותר חמורה. לא. יש פה בעיה יותר קשה. כי אתה גם שדופק, ואתה גם יושב בתוך הבית, ואתה גם הדלת. אתה כאילו מרביץ לעצמך, טוק טוק. אתה רגע, מה אני רוצה? טוב, זה, הולך. לא מספיק, מתחיל להמשיך להרביץ לעצמך. תפסיק להרביץ לעצמך, תחליט מה אתה רוצה, סגור נושא. אגב, אני יכול להיות שאני כן רוצה, או שרחוב יש... כן, יכול להיות שאני כן רוצה. הבן אדם בא אליך בדלת, הבן אדם בא אליך בדלת, אומר לך, אתה יודע, יכול להיות שאני כן רוצה חלב. מה הסיבה שהוא מתחיל? יש לו פה. לא, מה הסיבה שהוא מתחיל? מה המנגנון? למה הוא מתחיל? אני לא חלב, אחראה. אני לא חלב שבו של זה חופש שאני יכול להמשיך הלאה. מה? זה רק תיאורטי. איזה חופש? מה שלך, בן אדם רוצה חלב וקיבל חלב. אני שאלתי, מה אתה רוצה? סליחה. שקל! קום, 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 קום. זה סדר. לא משנה, אבל לפחות זה יהיה פעם אחת וישתיק אותם. אני אקום להשתיק אותם. אבל כשאני אקום להשתיק אותם, הם יצאו חוצה. כן, אבל תתייחס לזה למה הוא מתקתק כל הזמן. זה מה שאני מנסה להבין. אתה הכל מבין שרוצים חלב ולא רוצים חלב, וזה הוא שרוצה וזה, אבל אתה לא מבין זה שמתקתק? מה? אתה מבין הכל. אני לא מבין, לא מנסה להבין. אתה גם אומר את זה. אני לא אומר את זה, אני חוזר בי. שהוא גם מתקתק, חזר בי בי. חזר בי בי. הוא. אז אני שואל אותך, אם הכל אתה יודע שהוא לקח הביא, איך אתה לא יודע למה הוא מתקתק? לא יודע, הנה, אתה רואה? הנה, יש משהו שאני לא יודע. יש פה עוד הפעם הראשונה. עוד הפעם מג'וק הקטן הזה אלינו. לא תקבל. אני יודע, טוב אני אקנה אותו. בסדר. אתה תצטרך לתת את כל מה שיש לך וגם את מה שאין לך. וואי, אתה לא מחכה לי בפינה על זה. אבל מחכה לי, תדבר לי בעצם כבר רואה. לא, מחכה לי בפינה עם מטריה. כן. מה קורה באגף? מה? באיזה אגף? אגף עתוק? מה אתה רוצה? אני לא יודע. אני לא יודע להגיד מה אני רוצה. זה הבן אדם ממשיך לדפוק לך בדלת, אני לא יודע מה אני רוצה, אבל אני יודע שאני רוצה משהו, מה אתה רוצה? זה גם משהו, מה? אתה יודע שאני רוצה משהו, אבל אני יודע מה, זה גם משהו. איך אתה יודע שאתה רוצה, אולי אתה לא רוצה? דופק בדלת, אני דופק, אני לא יודע מה אני רוצה, אבל... אולי אתה סתם משוגע, אולי אתה לא רוצה כלום, אולי אתה תפסיק לדפוק בדלת. אני לא יכול לעשות את זה. יש לך שאני רוצה משהו שהוא לא מוגבל ו... אפשר בבקשה... כן. תקשיב, אתה יודע שאתה רוצה משהו? הוא אמר שהוא יודע, בוא נמשיך איתך, אתה אומר שאתה לפחות יודע שאתה רוצה משהו? לא יודע מה, אבל לא יודע שאני רוצה. איך אתה יודע שאתה רוצה? יש לי חוסר מנוחה, אני כל מה רוצה משהו. אולי יש לך חוסר מנוחה כי יש לך בעיה בראש, אולי אתה לא רוצה כלום. אבל אני לא יודע את זה. אז מי אמר שאתה רוצה? אז איך אתה אומר? אני מתרגם את זה בתור רוצה משהו. אמרת, אני יודע שאני רוצה. איך אתה יודע שאתה רוצה? יש לי מחסור. אולי אין לך מחסור. מה חסר לך? הוא חושב אחר. אני לא יודע מה. אז איך אתה יודע שחסר לך? כי אני חשי שקט. אתה רוצה שאני אמשיך איתך, תגיד לי? תגיד, אתה רוצה שאני אמשיך איתך? כן. יפה, מה אתה רוצה? אני שמעתי... תענה למה ושאלתי, מה אתה רוצה? כרגע? רוצה
רוצה שכל הבנות בעולם יהיו חוזות אליי. למה? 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 שאני אוכל לפמפן 24 שעות ביממה את כמה יעשו. ומה אחר כך? מה אחר כך? אחרי זה שאני ארגיש... מה אחר כך? אני רוצה להיות מלך. ואחר כך? אחרי זה לא רוצה, אין אחר כך. מלך, 24 hours 7. מלך, מלך לא עושה כלום? מלך עובד קשה. אני חושב בתור מלך. נו, אבל גם עובד. מה, אין בעיה. מה מלך רוצה? מה שאתה רוצה עכשיו, זה אותו דבר. נו, בסדר. נו, בסדר. יש לו את זה, לא? לא. מה לא? יש לו את זה? בטח, שמעתי בודה, היה לו 1,000 נשים. אלף. שלמה המלך היה. לא, זה לא הספיק לו. היה, אבל לא נגע. היה ולא נגע. נו, אז למה לך? למה לך? הוא כתב ספר, היה בחור, קראו לו שלמה, אמר, היה לי הכל, לא נתן לי שום דבר. למה לא? למה לא? כי אתה מתאמץ, למה לך להתאמץ? אתה אמרת לי מקודם, אני אוכל גרעין, אני שותה בקוס, נמאס לי מן המציפי זורק אותה. אני רוצה החלפות, מה? בשביל מה לך? אתה מחליף בתי כלא? אתה מחליף בתי כלא, מה אכפת לך בזה צד? אני אמר שאני בכלא, אני עכשיו רואה שהמפתח הולך להיסגר, אני עוזב את הקטע הזה, הולך לתא אחר. מה? נו. יש לך הצעה אחרת יותר טובה בשבילי? כן. דבר. אני מזמין. נו, בשביל זה אני כאן. אני אתסמח לך. ההצעה שלי אומרת שהיא בכל מקרה אתה בכלא, אפשר בכלא הקיים, למה אתה להחליף עוד כלא? אתה יודע, קצת ראי ראיתי, מניינים, אני גם מחליף נעליים של מגבלות, משנה. נו. אז בסוף... אתה משנה, אתה מתחדש. אבל לא, הפוך, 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 הפוך. אם אתה משנה, אתה לא מתחדש, אתה מתיישן. אם אני משנה, אתה מתיישן? כן. כן. למה זה? אני אסביר לך. אז בעצם אתה אומר... אני אסביר לך. יש מחשב... אז הוא בעצם אומר... תקשיב רגע. לא, לא, תמשיך לדבר איתי. יש מחשב שאף פעם לא מתקלקל. אתה יודע איזה מחשב לא מתקלקל? לא. מחשב שלא משתמשים בו. נכון? זה גם... אם אתה קנית מחשב לא משנה באיזה שנה, אם לא השתמשת בו הוא עדיין עובד. אם הוא לא מקולקל מלפני זה, אז כן. נכון. מה שאני בעצם בא לומר, שככל שאתה משתמש בדבר, הוא מתחיל להתקלקל. אז מה זה אומר? שעדיף אולי לא להחליף דברים, כי אז אתה מתחיל להזדקן יותר מהר, עדיף של לעשות כמה שפחות. לא, לא הבנתי איך אם הוא מתחיל להתקלקל, אתה מתחיל להזדקן. אני מסביר לך שלפעמים ככל שאתה מתחיל יותר לשנות דברים, אתה מתחיל להתעייף כבר, ואז הגוף שלך, אתה מת יותר מהר. בסדר, אנחנו לא... אתה רוצה למות, רגע, אתה רוצה למות מהר? אני? כן. זה משנה? כן. למה? אני אתן לך הנחיה, אם כן, איך, ואם לא, איך. שתהיה לך איך למות מהר ואיך למות לאן. לא החלטתי אם אני רוצה למות מהר או לא. אוקיי, בקיצור אתה סובל גם מזה שאתה חי וגם מזה שאתה לא מת. כרגע לא, הרבה לפעמים כן, אתה יודע, בהתאם לשינוי מזג האוויר. ופעם אתה סובל מזה, פעם מזה. לפעמים אני מסובל, לפעמים אני מאושר, לפעמים אני ככה. אני ניסיתי להבין מה אתה רוצה, מה מניע אותך, אתה רוצה משהו? אני רוצה להיות בהרמוניה עם כל המציאות. לא להרגיש שיש... אבל אין דבר כזה, מה זה הרמוניה? מה זה הרמוניה? אני אסביר לך. כן, מה זה הרמוניה? לא להרגיש שיש לי משהו אישי נגד מישהו, או איזה מחשבה, או איזה רגע. יש דבר, יש אפשרות כזאת? בוודאי. איפה? אצלי. אז יש לך אותה, את האפשרות הזאת? יש לי את זה לפעמים. יש לי, זה מאוד חשוב. מה? ומה שאמרתי עד עכשיו לא היה חשוב? מה עכשיו אתה? מה זה מה עכשיו אני? מה? זה מאוד חשוב. נו, חבר'ה, אז תגיד, עכשיו התחלתי להתרכז, אל תגיד זה מאוד חשוב. גם הקודם היה חשוב. הנה, הנה, הוא לא נעים להגיד, תקשיב, קודם הייתי מבולבל, עכשיו אני מתרכז. זאת אומרת, לא, עכשיו זה התחיל להיות חשוב. טוב, תתמקדו. כן. אז אני רוצה לעשות... אמרת שאתה רוצה הרמוניה. בדיוק. אבל מה זה הרמוניה? אתה פגשת אותה פעם? בטח, בוודאי. נו, איפה פגשת אותה? עכשיו אני בהרמוניה איתך, אני בהרמוניה. נו, אז אתה לא רוצה אותה. יש לך אותה. אתה רוצה את מה שיש לך, אבל יש לך כבר. בדיוק, אתה יודע למה? לא, רגע, לא הבנת, אתה רוצה אותה? אני רוצה את מה שיש לי. אוקיי, אז זה לא חסר לך. תראה, תראה מה קורה שם. מי זה נאבד? אתה רואה, אתה מבין למה לא נכון עכשיו? כן. עוד מעט נעשה שאתה נהיית, בסדר? אין בעיה. כן. אני רוצה לא להיות עם מחסומים... אתה עם אחי, יש לך מחסומים פנימיים? לעתים כן. עכשיו? עכשיו לא. אז למה אתה רוצה? אז איך אתה יודע שאתה רוצה את זה? כי אני יודע על סמך העבר שיש... אבל אין לך את זה עכשיו. כרגע, אין לי. נו. שאלת אותי מה אני רוצה? אתם יודעים שכדי... טוב, לא משנה, עכשיו זה גם מצליח מתוחכם מדי. עכשיו
כדי לדעת שאתה רוצה משהו, אתה צריך לחוות שאין לך אותו. אם אתה לא יכול לחוות עכשיו, אם אתה עכשיו לא חווה שאין לך, אתה לא יכול לחוות שאתה רוצה אותו. אני חוויתי אותו הרבה פעמים, למשל שבאתי פה מקודם, לא יודע מה, לא הייתי, הייתי יותר מכונס בעצמי. עוד פעם? כשבאתי בהתחלה לפה, הייתי יותר מכונס בעצמי. עכשיו אני פחות, אני לא מרגיש את המחסום שהיה לי שבאתי. נו, אז מה זה אומר? אז זה אומר שאני רוצה להיפטר מהמחסומים האלו שנמצאים אז אתה רוצה להיפטר מהם? בדיוק. איך להיפטר מהם? מה אתה מציע? לא יודע, תגיד לי אתה, אתה בא לבית. אז אני חושב, אני חושב שאין דרך להיפטר מהם. אז מה עושים? ממשיכים לסבול. אוקיי, עכשיו אני אגיד לך למה. במקרה אני קראתי איזה מאמר של קרישנמורטי לפני איזה שבועיים באתר אינטרנט. מה איתו? שם הוא דיבר על הערה, ובעצם הוא אמר שהערה, אין דבר כזה הערה. למעשה, בעצם מי שאומר שהוא מואר או לא מואר, אז אני לא אומר כאילו על אף אחד הוא מצביע, אבל הוא מדבר על דבר שנקרא פתיחת הלב. זה אומר שהלב שלך, שהוא בדרך כלל עם כל מיני מחסומים רגשיים וגרצ'ים כאלו, ואני משער שכל אחד מכיר את זה, לא מתפקד באורח ספונטני. זאת אומרת, אתה מרגיש שיש לך דברים שמכירים לך ומכנסים אותך בתוך עצמך. אני רוצה לדעת, איך על ידי פתירה, למשל, של משהו מוחי, אני לא יודע מה הדרך שלך, אבל אני רוצה לדעת את הדרך שפותחת את הלב, אני רוצה להיות עם לב פתוח, לא רוצה להיות עם לב סגור. בשביל מה לך? למה לי לא? כיף לי. אני אסביר לך, למה לא? כי זה חוסך מאמץ, אני מסביר לך. אתה אומר, תראו, הוא אומר, אני רוצה תסביר לך לפתוח את הלב. אני אומר לו, בשביל מה לך? למה? אז הוא אומר לי, אבל מה זאת אומרת? למה לא? כי זה יחסוך לך מאמץ, כי אם אתה רוצה משהו והוא לא נותן לך שום דבר ותפסיק לרצות אותו, אז פתרת לך, חסר לך את המאמץ להשיג אותו. אין בעיה, אבל... כמו שאמרת, זה שלהחזיק את ה... נגיד אני אומר לך, נגיד אני מחלף לשם, תביא לי משהו, ואני אומר לך, תדע לך שאחרי שתביא לי אותו, אני אגיד לך, בוא נלך לשם. אתה אומר, בשביל מה? בשביל מה? בוא נחסוך את המאמץ. אם בכל מקרה, אתה יודע שאחר כך יהיה חסר, בשביל מה? בוא נלך שלב הוא חייב עוד שאלה. אני אגיד עוד איזה משהו. מה שאתה רוצה. אני קראתי את אושו הרבה שנים. אני מאוד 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 אוהב אותו, מעריך אותו. ואחד הדברים שאני קראתי ממנו... כמה אתה מעריך אותו? מאוד, אני הכי אוהב אותו. כמה? אחרי אבא שלי. אין לי איזה גבול. לא, מספר, רק מספר. מה אחד עד מאה? אין מספר להערכה. אין מספר, אתה אומר מעל המאה. אני לא... מעל המאה? מאה זה קטן, אין מספר להערכה. הכי מעריך אותו בעולם. הוא ואבא שלך, מי קודם? הוא ואבא שלי. מי קודם? אבא שלי. אבא שלך, את אבא שלך אתה הכי מעריך. נכון. אוקיי, במה? מה מצחיק אותך? כבר על שפיס. כל זה טוב. כל זה טוב. כל זה טוב. שאתה אבא אבא. מה, מסומם? כן, לא. אהב לבודה עכשיו. טוב, רגע, אתה מעריך את אבא שלך? אני מעריך אותו. ומה אתה מעריך אותו, שמה? שהוא אוהב אותו. אתה מעריך אותו על זה שהוא אוהב אותך? כן. על המקור, הוא לא צריך לאהוב אותך? הוא ראו להערכה על זה שהוא אוהב אותך? אני מרגיש שאמא שלי אישה לא אוהבת אותי, ואני מרגיש שאבא שלי אוהב אותי אהבת אותי. ואושר, למה אתה מעריך אותו? כי הוא דובר, אני מרגיש מהמילים שלו אמת. אז אתה מעריך אותו מסיבות אחרות. את אושר ואת אבא שלך אתה מעריך מאותו סיבות או סיבות שונות? אותם סיבות. אותם סיבות, אז גם אושר אוהב אותך? אושר אוהב אותי. אוקיי, ואבא שלך אוהב אותך יותר מאושו? בוא נסדר משהו. כן. זה לא שהוא אוהב אותי, זה לא שהוא פונה אליי ספציפית, וזה לא שאני מעריך את אבא שלי בגלל שהוא אוהב אותי. אמרת את זה קודם, לפני שנייה. אז אוקיי, אתה מתקן, כן. סבבה. אני מעריך את אבא שלי בגלל שהוא בן אדם של אמת, ואני מרגיש ממנו את האמת הזאת. אתה מכיר מישהו בן אדם של אמת יותר מאבא שלך? לא. אז למה אתה לא הולך לשאול את אבא שלך את השאלות? אני שואל אותו כשצריך, והוא מכוון אותי כשצריך. אבל עכשיו באת לשאול אותי שאלה, נכון? יפה. אז למה לך? לך לאבא שלך לשאול אותו את השאלות. מה, אתה רוצה לשגע אותי? לא, אתה משגע אותי. כי אתה אומר לי שאבא שלך הוא הכי שמת, ואתה בא אליי. אז מה אם באתי אליך? לא, אבל אתה לא רציני. אתה אומר לי, אני חושב ששם מוכרים הכי טוב, ובאתי אליך שזה לא הכי טוב. סליחה. יש מורה אחד לגיאוגרפיה, יש אחד, יש גם מורה לעין, יש אחד יותר לעומק שלהם. אבל הוא הכי ישמת. יופי, אז מה, ואולי אתה יודע משהו יותר ממה אני קיבלתי לשאול אותך. אבל אני פחות, אתה חושב שאני ישמת כמו אבא שלך או פחות או יותר, מה אתה חושב? לא, אני אגיד אותך, אני באתי לשאול אותך בתור מישהו שאומר שיש לו משהו למכור ב-100% הצלחה. אתה יכול לתת לי את התשובות? יופי. אתה לא יכול ואתה אומר לי, לך לאבא שלי.
אז מה העניין בזה? אז אני שואל אותך, אתה רוצה... אני אסביר לך מה העניין בזה, אה? העניין הזה שאולי תלך לאבא שלך, רגע, יש לי שאלה, אתה רוצה משהו 100% הצלחה, זה מעניין אותך נושא? אני רוצה 100% הצלחה, כן. מה אבא שלך אומר בנושא? אבא שלך יכול לתת לך 100% הצלחה? אבא שלי, כשאני שואל אותו שאלה, הוא בעצם מכוון אותי, הוא מראה לי את העני האמיתי שלי. נחמד מאוד. נעים להכיר, זה העני האמיתי שלך, תתעדד איתו. עכשיו שאלה נוספת. וואלה. אמרת שאתה רוצה 100% הצלחה, נכון? נכון. אבא שלך יכול לתת לך את זה? אף אחד לא יכול לתת לי את זה. אני אגיד לך למה. כי זה משהו שאני יכול לתת מעצמי. טוב, בשביל מה אתה מבקש אותו ממני אם אף אחד לא יכול לתת לך אותו? קודם כל לא ביקשתי, התייעצתי. אמרת לפני שנייה. לא, אמרתי שאני באתי אליך. לקבל ממני טיפים איך לעשות את זה? שמע, אנחנו יכולים סבבה, אתה רוצה לשחק את המשחק. למה? אנחנו מדברים, לא? אתה אוהב לשחק, לא? אנחנו מדברים. אין לי בעיה לשחק איתך. הנה, עכשיו הוא שינה. עכשיו הוא שינה כמוך. כן, אוקיי, שאני מדוחה. זה ברוסליאן? לא. מה עד עכשיו עשינו? לא שיחקנו. מה נעשה שם? אנחנו מדברים. מדברים, אני מנסה להכיר אותך. אני רוצה להכיר אותך. רגע, יש להבין אותי, יש בן אדם שאני אומר לך. בוא נתחיל עם זה שאתה מדבר איתי, אתה לא מדבר איתם. תעשה טובה, אתה מדבר איתי, לא מדבר איתם. אין בעיה. אתה רוצה להבין אותי או שאתה רוצה להתקע על הכתב? להבין אותך. אז תבין, אתה מבין אותי, לא? לא. אתה לא מבין? מה הבנת? אני אסביר לך, מה הבנתי? תגיד. אתה אומר שאתה מאוד מעריך את אבא שלך. כן. בו זמנית אתה בא לשאול אותי שאלות. נכון. אז אני מראה את המעריך, אתה הולך תשאל אותו. רגע, זה סותר? כן. למה? כי אם אתה חושב שהוא איש אמת, ושכל פעם שאתה שואל אותו שאלות הוא נותן לך תשובות, והוא גורם לך להכיר את עצמך, וזה, אז למה אתה צריך 100% הצלחה? לך לשם. כן, אני מכיר את עצמי גם דרך אנשים אחרים. הוא זה לא חוכמה. איזה אומרת זה לחוכמה? הוא זה אבא שלי, אני רגיל אליו, אני אוהב אותו, אני רוצה להכיר את עצמי דרך אנשים אחרים, כל אחד... אבל הוא נותן לך להכיר את עצמך מספיק. הוא נותן לי מצד אחד, הוא רק... הוא לא נותן לך, הוא נותן לך להכיר את עצמך מזווית מסוימת. בוודאי. לא מכל הזוויות. בוודאי, כמו שכשאני מדבר עם השיטה. זה בוודאי, לא ידעתי, רגע, אז במה שונה אבא שלך ממישהו אחר, אז כולם נותנים לך להכיר את עצמך, אז מה זה שונה? אז היום באתי להכיר את עצמי ממך. אז למה אתה מעריך את אבא שלך יותר? אני אוהב אותו. אבל למה אתה מעריך אותו יותר? אתה קודם אמרת, אתה מעריך אותו יותר? כי יש אנשים שאני מרגיש שהם לא מראים לי את המראה של עצמי, שאני מביט בהם, אני לא מרגיש את עצמי. למה? הם מראים לך אולי צדדים בעצמך, שאתה לא רוצה לראות, לכן אתה חושב שזה לא עצמך. אולי. לא, אז אתה צריך להעריך את כולם אותו דבר. יש מצב. אז לא יש מצב, עכשיו נבדוק את זה. אוקיי, בדוק. בסדר. אתה מעריך את אבא שלך יותר? אחרי מה שאמרת, לא כל כך. למה לא כל כך? מה האמת? כן, לא שחור לבן. לא, כי אם לפי מה ש... יש פה קליפות גרעינים. אתה רואה אותם? אתה רואה אותם? לפי מה ש... אתה רואה אותם? אתה רואה אותם. דמיין את אבא שלך, לחשוב שהוא פה. אתה מעריך את אבא שלך יותר מהקליפות? אני יכול להגיד שלא, אבל זה... מה האמת? לא, תגיד את האמת. מה האמת? אין לי מושג. אין לך מושג? אין לי מושג. אם עכשיו הקליפות נופלות ואבא שלך, מי זה מראים? אתה מראים מישהו? אה? ולמה? הוא שווה יותר? קליפות לא חיות, כן. לא חיות? למה אתה מזלזל? אני לא זלזל. איך אתה יודע שהן לא חיות? הן מרגישות משהו? כן. כן? כן. אתה אוכל גרעינים? כן. לא חרה? חרה. מה לעשות? זה החיים, מה לעשות? נו, אז מה אתה רוצה? אני לא רוצה, אני שואל. אם הקליפות לא גרעים אותה? לא יודע, תלוי. אתה לא יודע? תלוי, כן. אז אני חושב שאם אבא שלי ייפול, אני ארים אותו. כן, אבל שאלתי למה אתה לא מרים את הקליפות. כי הקליפות לא מרגישות, ואין להם תודה. איך החלטת שהן לא מרגישות? החלטתי. תוכיח לי אחרת, אני אגיד לך. שזה ידבר אליי. אני אענה לך, אני אענה לך. אבא שלך מרגיש? מרגיש. איך אתה יודע שהוא מרגיש? רואה אותו, אני מרגיש. איך אתה יודע שהוא מרגיש? אולי הוא לא מרגיש. אולי הוא קליפות בצורה של בן אדם. אולי, לדעתי הוא מרגיש. לפי מה החלטת? שהוא מרגיש שזה לא מרגיש? איך הגעת למסקנה הזאת? כשאני רואה בן אדם שהוא יכול לבכות, שהוא יכול לצחוק... גם הקליפות יכולות לבכות. אני לא רואה מהן דמעות. תסתכל, דוגמה. אתה רוצה לראות דמעות של קליפות? כן. קח גרעין. כן. תפצח אותו. כן. קודם כל אתה שומע את הכאב. נכון? דבר ש... עכשיו, מה ההבדל? מה ההבדל? לא, וגם דמעות, גם דמעות. קח את המיקרוסקופ, תסתכל, תראה את הדמעות. קח את המיקרוסקופ, תסתכל, תראה את הצעקה, תראה את הכאב, תראה את כל התהליכים, אותו דבר. רגע, רגע.
אז אריאל היא כמו קליפה של גרעין? גם אני כמו קליפה של גרעין. אז אפשר, אז בעצם אם אני קניבל אני יכול לאכול אותך. תתפלא, הקניבל הם אוכלים גם בני אדם, נכון? אוקיי. זאת האמת, מה את רוצה? זאת האמת. אחלה. נכון. אחלה. אוקיי, אז לאן הגענו? אני שואל אותך, מה אתה רוצה? תקשיב, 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 יש את החמוד של קוקוים, אוקיי? עכשיו הוא הקוקו הראשי. מה אתה רוצה? טוב, הפסקה, הפסקה ונמשיך. לא סיימת איתי. אני אסביר לך למה הפסקה, אני אסביר לך למה הפסקה. כי אני חושב שאני בכל מקרה לא אסיים איתך, אני לא נתן לך את התשובה. הפסקה, נמשיך. תכף נמשיך, מה אתה לחוץ? אתה לחוץ? תהיה בהרמוניה, הפסקה. הרמוניה, אחרי הפסקה.